יודעת, עדן, אני גדלתי בבית חילוני לגמרי, לא קידוש, לא בית כנסת. רמת אביב, לא. יום כיפור אולי, באמת, זאת אומרת, לא, היו גם דתיים ברמת אביב, אבל לא, זה לא היה בבית שלי. כן, לא בבית. זה בכלל לא היה בבית שלי. ודווקא כשראיתי משפחות מסורתיות כאלה, תמיד אמרתי, וואו, יש שם משהו. יש שם משהו שאני רוצה לטעום ממנו. זאת אומרת, הרגשתי שזה קיים בתוכי ואני רוצה להיות חלק. אז ככה באמת דרך גיא שהתחתנו ודרך המשפחה שלו ככה נחשפתי לקידוש ולמסורת הנפלאה שלנו וגם ברוך השם לקדוש ברוך הוא שלנו ואני יכולה לספר לך ששמע ישראל בתור ילדה לא ידעתי על קיומו מודה אבל עכשיו כשיש לי את הילדים שלי המנהג שלי כאימא כל לילה, אז אני עוברת בין כל הילדים שלי, אין לי שישה כמוך, שתהי בריאה, אבל בסדר, בסדר, בסדר. כל אחד זה עולם. נכון. אז אני עוברת ככה בין כל ילד, ואני מניחה את היד, ואני אומרת לו, תהיית את שמה ישראל, את התפילה, הוא אומר את זה ביחד איתי, לפעמים אנחנו עושים משחקים כאלה, הם גם משלימים אותי, לפעמים הוא נותנת להם גם לבד, לוודא שהמסר עבר, ושזה יישאר שלהם. וזה רגע כזה שאני מבקשת, כאילו בשבילם, שישמור עליהם. וואו. וגם הרב יובל כהן השארו והרב שלנו ומורה שאנחנו לומדים אצלו קבלה, אני זוכרת שהוא אמר ששמע ישראל זה הרבה גם על שזה בשביל כולנו. שאתה אומר שמע ישראל, כאילו שייחד אותנו, שאנחנו כולנו ביחד. שתפילה יותר חזקה זה שאתה לא מבקש רק על עצמך, שאתה מבקש על כולם. אז זה משהו ככה שנשאר בתוכי, ודרך התפילות האישיות אני תמיד גם כאילו מבקשת על מזכירה לעצמי שאנחנו אחד.